היום אני הולך לפוצץ לכם את המוח. בואו שנייה נתייחס רגע לסדרה הבאה. 1 פחות 1 ועוד 1 פחות 1 ועוד 1 פחות 1, ככה עד אינסוף. מה בעצם הסכום של הסדרה האינסופית הזאת? אם עכשיו אני צריך להציב ערך לסדרה הזאת, מה הוא בדיוק יהיה? אז זה תלוי אם הסדרה הזאת, מבחינת האיברים שלה, היא זוגית או אי זוגית. אם היא אי זוגית, אנחנו נקבל את התשובה 1, ואם היא זוגית, אנחנו נקבל את התשובה 0. אבל בכלל לטעון שסדרה אינסופית יכולה להיות זוגית או אי זוגית, זה חסר כל משמעות. יש לה אינסוף איברים. זוגי או אי זוגי, זה לא רלוונטי באינסוף. אז מתמטיקאים רבים ניסו למצוא תשובה נוספת, מוחלטת, והם אכן מצאו, בשנת 1750, על ידי המתמטיקאי גרנדי, מתמטיקאי איטלקי, שמצא תוצאה שעד היום פילוסופים ומתמטיקאים רבים דנים על החשיבות והערך שלה, ותוצאה שהובילה לאחד המשברים הגדולים ביותר במתמטיקה. אם עכשיו אני אקח 1 ואני אחסר ב-1 את כל הסדרה, כלומר 1 פחות s שווה 1 פחות בסוגריים 1 פחות 1 ועוד 1 פחות 1 ככה עד אינסוף, אני אקבל בדיוק את אותה סדרה ממקודם, את אותו s, את אותו טור גרנדי כמו שנהוג לקרוא לו. בעצם 1 פחות s, הסדרה עצמה, שווה לכל s. ואז אם נעביר את המשתנים מצד שמאל לצד ימין ונחלק את כל המשוואה ב2, אנחנו נקבל s שווה חצי. מינוס 1 ועוד 1, ככה לנצח נצחים, שווה חצי? איך חיבור וחיסור של מספרים שלמים נותן לנו שבר? כל המערך המתמטי לוגי ועובד על פי האקסיומות של המתמטיקה. לא עשיתי כאן שום קסם. אז מה קורה פה בעצם? נראה שבמהלך הערוץ אנחנו תמיד זוכים לראות פרדוקסים שנובעים מהמושג אינסוף. ממש יש איזושהי מגבלה בשכל האנושי להתמודדות מתמטית עם המושג אינסוף. אחד הפרדוקסים המודרניים שמתייחסים למושג אינסוף, לוקח את טור גרנדי ואת הפרדוקס של זנון שעשיתי עליו סרטון שאתם יכולים לראות כאן, ומגיע לאחד הפרדוקסים היפים במתמטיקה. לפרדוקס הזה קוראים המנורה של תומפסון. בוא נניח שיש לי 2 שניות. בשני שניות האלה אני הולך לעשות דבר כזה. אני כל פעם הולך ללחוץ על כפתור שמחובר למנורה, שמדליק או מכבה אותה, ברגע שנשאר לי חצי מהזמן הנותר. מה הכוונה? יש לי עכשיו 2 שניות. זה אומר שאני צריך ללחוץ על הכפתור שמדליק או מכבה את המנורה בשנייה אחת. ב-t שווה 0, כשאנחנו מתחילים את הניסוי, המנורה קבויה. אני לוחץ על הכפתור, המנורה דולקת ב-t שווה 1, אחרי שנייה אחת. עכשיו בין 1 ל-2 נשאר לי שנייה אחת. זה אומר שב-1.5 שניות אני צריך ללחוץ עוד פעם על המנורה. ואז המנורה הופכת להיות קבויה. ואז ב-1.75 שניות אני צריך ללחוץ עוד פעם על המנורה, ואז המנורה נדלקת. ככה היא דולקת קבויה, וזה הופך להיות מהיר יותר ומהיר יותר ומהיר יותר מרגע לרגע. ובעצם זה אומר שלאחר 2 שניות אני אמור לסיים את הסדרה האינסופית הזאת. עכשיו בתכלס אנחנו יכולים להשתמש בלחיצות הכפתור האלה בטור גרנדי. כשיש לנו את 1, אנחנו לוחצים והמנורה הופכת להיות דולקת, וכאשר יש לנו מינוס 1, אנחנו לוחצים והמנורה הופכת להיות קבויה. 1 מינוס 1, 1 מינוס 1, 1 מינוס 1. תומפסון שואל אותנו את השאלה הבאה. האם המנורה תהיה דולקת או קבויה לאחר 2 שניות? רק שנייה אחת. בעצם לשאול אם המנורה דולקת או קבויה, זה כמו לשאול איך הסדרה האינסופית הזאת מסתיימת. האם היא מסתיימת ב1 או במינוס 1? הרי אני חייב לסיים אותה לאחר 2 שניות. אז האם המנורה דולקת או קבויה? הרבה מתמטיקאים חושבים שהתשובה היא חצי. המנורה תהיה קבויה ודולקת במקביל. עכשיו הם לא מצפים שבעולם הפיזי, הפיזיקלי, המנורה תהיה דולקת וקבויה. זה לא ייתכן, כי יש לך רק 2 מצבים שבהם המנורה יכולה להיות. אבל מבחינת הניסוי המחשבה המתמטי, העולם המתמטי שבו מתקיימת המנורה, התשובה הכי הגיונית זה חצי. המנורה תהיה דולקת וקבויה במקביל. למתמטיקה יש מגבלות.
המתמטיקה לא מסבירה כיאה את המציאות הפיזיקלית. אנחנו לא יכולים לכאורה לסיים מהלך אינסופי בעולם הפיזיקלי, זה פשוט לא עובד ככה. יש מגבלות באופן כללי לחשיבה הבינארית הזאת, לחשיבה שיש לך או תוצאה אחת או תוצאה אחרת. הלוגיקה המסורתית לא עובדת עם המושג אינסוף, וכשאנחנו כל פעם מנסים לייצג את המושג אינסוף בעולם הפיזיקלי עם כל מיני ניסויי מחשבה, אנחנו נכשלים. אז האם המושג אינסוף קיים או לא קיים? האם בכללי יש ערך למושג אינסוף? נראה שהמושג אינסוף תמיד מגביל אותנו. בכל פעם שהמתמטיקה מתקדמת יותר ותחומים חדשים נוסדים, פעם נוספת מגיחים להם פרדוקסים שכולם באופן כזה או אחר מתייחסים לאינסוף. כאילו האינסוף שמייצג את אלוהים מרמז שהגענו לגבול שכלנו, ואת אלוהים כבר לא נוכל להבין לעולם. הפרדוקס של זנון, המנורה של תומסון, פאי, שורש 2, סכומים של סדרות אינסופיות, כל אלה נשגבים מבינתנו. אז האם הגענו לקצה גבול היכולת של המין האנושי? בדיוק כמו אלוהים, יכול להיות שאין סוף הוא המצאה מורכבת מדי, שאין לשכל האנושי יכולת להתמודד איתה? יכול להיות שכן, אבל בדיוק כמו במכניקת הקוונטים, אנחנו יכולים או להמשיך לשאול שאלות, או לעשות את מה שנילס בור, מאבות מכניקת הקוונטים, עשה. באותה התקופה, הפרדוקסים של תורת הקוונטים היו מוזרים בלשון המעטה, ולא סביר, אמר איינשטיין, שהתיאוריה הזאת גמורה. אנחנו יכולים לקחת את הגישה של איינשטיין, להמשיך להתפלפל בפרדוקסים עד לפתרון. או שאנחנו יכולים להשתמש בתורת הקוונטים ככלי, ולבנות בעזרתה טכנולוגיות כמו הטלפון שאתם משתמשים בו עכשיו. זו הייתה גישתו של בור ותלמידיו. בעצם, אומר לנו בור, אלוהים, אין סוף, כל אלה הם מושגים שתמיד יהיו לוד בערפל. אין לנסות להבין אותם, כי הניסיון נידון לכישלון כבר מההתחלה. עלינו לאמץ אותם ככלים, שיעזרו לנו, המדענים, להפוך את העולם לטוב יותר. המסר הזה כבר נשמע במהלך ההיסטוריה יותר מפעם אחת. ובאופן המזוכח ביותר, במגילת קהלת. במהלך המגילה, שואל את עצמו שלמה המלך, למה להמשיך להתפלסף? למה לחשוב? למה להחכים? לבנות? לטוע? לחיות? עם הכל הבל. ואמרתי אני בליבי, כמקרה הכסיל, גם אני יקרני. ולמה חכמתי אני אז יותר? ודיברתי בליבי, שגם זה הבל. ושנאתי את החיים, כי רע עליי המעשה שנעשה תחת השמש, כי הכל הבל ורעות רוח. תשובה לטרדותיו הוא לא נתן, והוא סיים את ספרו במשפט, הבל הבלים אמר הקהלת, הכל הבל. העורך המקראי נבהל מהמסקנה. פתרון לשאלה למה להמשיך לחיות לא נראה במגילה, וחתימתה פסימית למדי. ולכן החליט להוסיף לסוף הספר את המשפט הגאוני הבא. סוף דבר הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. הפלפולים הפילוסופיים ימשיכו לעד. לתשובות מוחלטות כנראה שלעולם לא נגיע. אם כך, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. השתמשו בחוכמה, בידע, בפרדוקסים, כדי להפוך את העולם לטוב יותר.